זבר הוא זברה בזכר, פרפרה היא פרפר בנקבה, צפרד הוא צפרדע בזכר. בעלי חיים שאין להם שם נפרד לזכר ונקבה, מה עושים במצב הזה? הנה הפרטים. בהיסטוריה של העברית מוצאים מעט שמות נפרדים לזכר ונקבה בקרב בעלי חיים. למשל, אריה, לביאה, פר או שור, פרה, תרנגול, תרנגולת. בלשון חזל מוצאים צורות עממיות יותר, חמור, חמורה, לא רק אתון, תיש, תיישה, לא רק עז, דוב, דובה, חזיר, חזירה ועוד. לרוב בעלי החיים אין שם נפרד לזכר ולנקבה, ולכן בימינו בלשון הדיבור והספרות לפעמים לשם זכרים מוסיפים אה, ולשם נקבים מורידים את ההא הסופית ויוצרים צורות כמו נחש, נחשה, נשר, נשרה, בהוספת ה' לנקבה, או בהשמטת ה' לזכר, נמלה, נמל, יונה, יון. אבל ההמלצה היא שכשרוצים להבחין בין זכר לנקבה, להוסיף במפורש את המין, כלומר, נשר ממין נקבה, פרפר ממין נקבה, דולפין ממין נקבה, או נמלה ממין זכר ולא נמל, זברה ממין זכר ולא זבר, וצפרדע ממין זכר ולא צפרד.